כרגיל, כאילו בכל שנה, השנה גם אנו חוגגים את פורים במועדון. ותראו כמה אנשים התקהלו פה. ועל השולחנות מכל טוב. משלוח מנות כמו שכתוב בתורה. הפורימון מתחיל. שלנו לחגיגת פורים. היום יש לנו את האומן רמי שולר. אנחנו נתחיל במספר שירי פורים, ואחרי זה יהיו כמה ברכות, ואחר כך קודם כל דברים על חג פורים, ואחרי זה ברכה. תחרות כובעים בפורים. לא יהיה אחד שלא יבוא בלי איזה כובע, אוקיי? נוסף שיש, זה בעצם כלי ש... יותר מהר. Thank you.
שישתמשו בו הרבה בסרטים, בסרטים המצוירים. אבל הכלי... כמו גווירו, שזה גם כלי ברזילאי, ואפשר לנגן כמו... אני דווקא אוהב לקחתי פה לנגן עליו מוזיקה יהודית, הוא מטלצל נורא יפה, שירים שקטים, למשל משהו שכולכם מכירים מיום שישי, אתם מוזמנים להצטרף.